הכנה לשינה. הרבש, מאמר 12, 1988. מהו תורה ומלאכה בדרך השם? אין האדם יכול לעשות משהו לשם שמיים, ורק על ידי מאור התורה יתוקן הלב, שהלב נקרא רצון, ומצד הטבע הוא רצון אך לקבל. ואיך האדם יכול ללכת נגד הטבע? לכן אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. נמצא שהוא לומד תורה לא בשביל המוח להבין, אלא זה שלומד להבין הוא כדי להגיע לדבקות עם הקדוש ברוך הוא, המלובש בתורה, שזה שייך להלב, ועל ידי המאור שיקבל הוא מחזירו למותיו.